ערב טוב, ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. סייעתא דשמיא. היום אנחנו בסייעתא דשמיא, למרות השעה המאוחרת, אנחנו לא מוותרים על השיעור שלנו. ובעזרת השם, גם הצופים שלנו כאן יבואו ויהיו ויראו וישמעו גם בשלוש בלילה דברי אלוקים חיים. אנחנו אחרי אירוע גדול של 3,000 סיומים, סיומי ש"ס בבלי וירושלמי ותוספתא ומדרש רבה ותנא דבי אליהו ושולחן ערוך ועוד ועוד ועוד, ברוך השם, עשרות סיומים של ש"סים ועוד. ואני רוצה היום לבוא לדבר איתכם על איך זה להיות חייל בצבא. הרעיון הזה בעצם לדבר איתכם כי ברוך השם היו כמה חיילים שהגיעו, כמה אנשים שקשורים לחיילים שבעצם מסכנים את עצמם ברצועה ובעוד שאר המקומות, אבל ידידיי ואהוביי, אני רוצה לבוא ולספר לכם על על התחושות, על הרעיונות בעצם, יותר נכון על הרעיון שהוא בעצם כולל הכל. ונסביר. מה הדבר הכי חשוב בצה"ל? מה הדבר הכי חשוב בצה"ל? מה תגידו? הביטחון? מה תגידו? כסף? כלכלה? לא. מה שיותר חשוב מהכל? דבר אחד, משמעת. אומרים לך פקודה, תעשה. זה הדבר הכי חשוב בצה"ל. אומרים לך, תעשה. הנני. למה? ברגע שאין לך את המשמעת, צה"ל נחרב. אין דרג פיקודי, אין דרג מנהלי, אין דרג בכלל. מי אתה שתגיד לי? לפעמים הקצין, המפקד, המגד, הוא יותר צעיר מהחיילים שלו. ויודעים, דרג פיקודי זה דרג פיקודי, אין מה לעשות. רד ל-4. מה זאת אומרת? אין לך מה לעשות. דרג פיקודי על סירוב פקודה, או סירוב גיוס, אפשר לקבל כלא, אפשר לקבל צינוק, אפשר לקבל שבתות. זה מלמד אותנו כמה הנקודה הזאת, כמה החובה. אומרים לך תעשה, ברוך אומר ועושה. ולפעמים ההרגשה של חייל בצבא, מה, אז אני לא שווה, כל מה שאומרים לי אני עושה, אבל אדם שהוא חכם, הוא מבין. המשמעת היא הבסיס של הכל. יש משמעת, יש הכל, אין משמעת, אין כלום. וידידיי ואהוביי, זו בדיוק הנקודה, וזו בדיוק ההרגשה, וזו בדיוק החובה שכל איש וכל אישה צריכים להרגיש בעניינים של עבודת השם. אתה חייל בצבא השם, את חיילת בצבא השם, כי בצבא ההגנה לישראל אסור להיות חיילות. זה לא צנוע. ככה פסקו כל גדולי ישראל, הרבנים הראשיים לדורותיהם, שזה, והחזוני שפסק על זה שזה יהרג ואל יעבור. אתה חייל. אמרו לך, תעשה. אמרו לך תעשה. מה זאת אומרת אמרו לך תעשה? הנני. הנני פירושו, אני מוכן לכל פקודה. אני מוכן לכל דבר. אתם יודעים שההבדל בין חייל מצטיין לחייל שלא רוצים אותו בצבא, או שהוא מבלה יותר זמן בכלא הצבאי מאשר על הטנק, זה פשוט. האם החייל אומר הנני, או אומר לא בא לי. הנני, אני כאן. אני נמצא כאן, כל פקודה, פטריוטי, מוכן. למה? כי אני מבין את גודל השליחות. אבל יש אדם, עזוב אותי, לא מתאים לי. אך אתה מזמין אותי לעלות לעזה, אני בדיוק באמצע משחק כדורגל, אני צריך להתחתן, אני צריך, יש לי בר מצווה, יש לי ברית מילה לילד, אבל החיילים שלנו הם טובים. למרות הכל, חתנים,
למרות שיש להם ברית מילה לילדים, אמצע ביזנס. עוזבים הכל בשלום. זה חייל טוב. וככה אנחנו צריכים להיות לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, אלוקים, בא. אמר משהו, תקבל על עצמך. נקודה. הבנתם את זה ואהובי? זה התכלית של האדם. אלוקים אומר משהו, ברוך אומר ועושה. אם אתה מוכן לזה, אתה בבחינת ישראל אשר בך יתפאר. ויהי רצון שנזכה. ומי שיש שאלות, בבקשה. מה אפשר לעשות לעילוי נשמה של מישהו שנרצח? כמה וכמה דברים. כל קבלה, כל חזרה בתשובה, כל זיכוי הרבים, כל לימוד תורה. תן לנו ברכה לחיילי צה"ל, לחיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו, שבעזרת השם יזכו לחזור בתשובה שלמה, לחזור הביתה, בריאים בגופם, בנפשם, ברוחניות ובגשמיות. אמן כן יהי רצון בדרך הקלה והטובה. דחיתי חתונה, הרב, מה דעתך בנושא? לא דוחים חתונות. לא דוחים חתונות. יש בזה כמה וכמה בעיות, אבל זה בשביל שירקדו אליך בחתונה, זה לא טוב. במיוחד אם חלילה החתונה תוכננה להיות מעורבת, ריקודים, גברים, נשים. בשמיים הצילו אותך מהדבר הזה. כבוד הרב, איך אפשר למתק את הדינים? חזרה בתשובה ולימוד תורה. חזרה בתשובה, לימוד תורה, מיתוק הדינים. בסדר? ברוכים תהיו להשם, ידידי ואהוביי, שמברך אתכם, תזכו לעמול בתורה, לקדש שם השם, לפאר שם השם, ונזכה לעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון. האם לעד נחיה על חרב? ובכן ידידי, התורה עונה על הדבר הזה, פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, וחרב לא תעבור בארצכם. עמית בן מלכה, הקדוש ברוך הוא יברך אותך לרפואה שלמה. רפואת הנפש, רפואת הגוף, פרנסה טובה וכל טוב. לילה טוב ידידי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם וכל טוב.